אהלן חברים, מה קורה אלופים? מקווה שהכל בסדר, אני מעולה, יודע מה הולך לקרות בשבועות, חודש וחצי, חודשיים הקרובים, כולי מתמלא ב... אתם מכירים את ה... אוי! בקיצור, מה שלומכם? מזמן עשיתי שידור, אתם יודעים, חופש ילדים, יאללה שיחזרו כבר לבית ספר, זה הלך לזה, זה הולך לפה, החברים, הלק. אנחנו לא מספיקים לעשות שום דבר. אללה נועם ואללה אלעד, ברוכים הבאים. אלעד, מה קורה תותח? בכל אופן, אז עם הילדים, כולם עסוקים, אין זמן לעשות סרטונים, אתה בא לעשות סרטון, הילד רוצה את זה. קיצר כאב ראש, נראה לי השאיפה הכי גדולה של ההורים בתקופה הזאת, שהבית ספר באמת יחזרו לעבודה. אבל ילדים זה שמחה, כן? אבל שיחזרו לבית ספר. בקיצור, חבר'ה, קראתי לסרטון הזה מה האופציות בעצם. מה האופציות שלנו בעצם כשאנחנו באים ומשקיעים. אז אני רוצה... עידו, מה קורה? זה הפתעה, רבותיי. אני רוצה להגיד לכם משהו על עידו מאירון. עידו מאירון, כמובן שהוא איתנו בקראטבאז, אלן ערן, ברוך הבא, ועידו מאירון פתאום מקבל הודעה מלונדי שמעדכן אותו שהוא זכה באיזה 3,000 יורו מטבעות KCB ועוד 8.7 גרם של זהב, כן? אני מודיע לא, אתם מבינים? פשוט הסתכלתי ברשימה של מי שהזוכים בתמריץ של אמסטרדם, פתאום אני רואה עידו מאירון, ראיתי לונדי, ראיתי עידו מאירון, אמרתי נעדכן את הבחור. איזה כיף זה שאתה בא, מלמד אנשים, עוזר לאנשים להבין מה זה זהב, מסביר להם למה כדאי להם לחסוך בזהב, ותוך כדי זה אתה בכלל לא יודע אפילו שהרווחת כסף, שהרווחת מטבעות, שהרווחת זהב, לא קופסת שימורים או מפתחות לאוטו, הרווחת זהב, 8.7, כמה זה 8.7 גרם? תכפילו ב-50 דולר, 8, נגיד 9, זה 450 דולר, הלו, אוו, על מה? על זה שעזרת לאנשים אחרים, אתם מבינים את הגדולה של קארד ברז, אתה אפילו לא יודע שאתה זוכה. אז מזל טוב לעידו, כל הכבוד, אני מקווה שאני אשיג אותך בתמריץ הזה עד השני לספטמבר, יש לנו עוד כמה ימים. אפרופו, זו אחת האופציות שלנו רבותיי. מי שלא יודע על מה אני מדבר, מוזמן ליצור איתי קשר או לדבר עם מי שהפנה אותו לסרטון הזה, אבל רבותיי, יש לנו עד יום שני, כן? לקנות את אחת החבילות של הטלפון שאיתן אנחנו מקבלים המון מטבעות של KCB שהולך להיות מטבע חבל על הזמן עם כל ההארדפוק ועניינים, הולך להיות חבל על הזמן רבותיי, שיהיה לכם KCB וכמה שיותר, ואם יש לכם אין לכם מספיק, אותו דבר עם ה-KBC, כי אנחנו ממש ממש בשלב של כל הבלוקצ'יין שלנו שהולך לעלות לאוויר ב-20 לספטמבר וב-1 לאוקטובר, כל הדברים שיפעלו עליו יעשו את ה-KCB למטבע. דרך אגב, אז רגע, זה אחת האופציות רבותיי. עכשיו, זה לא אופציית זכות, מבחינתי זה חובה שלכל אחד תהיה חבילה, ואם יש חבילה של 150 יורו או של הטלפון 1250, תגדיל את זה לעוד ל-4,000 יורו, כי אתה מקבל גם VIP, וב-VIP הכסף שאתה מקבל, אני לא אספר לך כמה עידו קיבל, האמת אני לא יודע, לא ראיתי את החשבון שלו, אבל אני יודע שמי שמקבל כל כך הרבה נקודות כמו שהוא קיבל, הוא גם קיבל כסף בדשבורד שלו. אז בזכות זה שהוא VIP רבותיי, הוא VIP, אז כדאי לכם להיות VIP. החבילות נגמרות וזה אופציה עד השני לספטמבר, וזהו, זה נגמר, לא יהיו יותר חבילות כאלה של הטלפון. אז רבותיי, תעשו את כל המאמצים, וזה לא המלצה ולא שכנוע ואני לא יודע מה, כי אני לא יועץ מס ולא עורך חשבון, אומר לכם תעשו את מרב המאמצים שיהיה לכם מטבעות KCB, ובחבילות האלה אתם רוכשים אותם בחצי מחיר, לפעמים אפילו פחות מזה, פחות מזה. אז תחשבו על זה, תחשבו על העתיד שלכם. עכשיו, שאתם רואים מה קרה לזהב בשנה האחרונה, 26% רק בשנה האחרונה הזהב עשה, אתם קולטים שאם הייתם נכנסים לקראטבאז ומקבלים 50 דולר גרם של זהב, הייתם מגדילים את זה ב-20%. היה לכם כבר 60 דולר. לא רציתם כלום! חייה! אהלן, אהלן, אהלן. ברוך הבא לשידור. התגעגעת? גם אני התגעגעתי, באמת התגעגעתי. בכל אופן, אז
רבותיי, 26% הזהב הזה עשה, ואני לא רוצה להגיד לכם על מה מדברים, מדברים על $2,000 לאונקיה ו-3,000 ו-$5,000 לאונקיה. יש כאלה שיגידו גם 10,000. אני רוצה לתת לכם רמז, מי שיכול ויש לו קצת כסף, שיקנה כסף. היחס בין הכסף לזהב הוא יחס שמעולם לא היה. תמיד הוא 1 ל-20, 1 ל-40, עכשיו אנחנו מדברים על 1 ל-90, זאת אומרת, הכסף יש לו דרך ארוכה לעלות, לא כמו ה-KBC, מודה, ולא כמו הזהב, אבל יש פה למי שרוצה להתעסק בעוד מטבע. אבל אנחנו בקרת בז, רבותיי, אנחנו מלמדים אנשים לחסוך בזהב, ותראו, באיזה קרן השתלמות הזה הם עשו 26%. מי לא עשות כלום, והזהב יכול להיות אצלהם, והם לא שילמו כמעט עבלה על כלום. רבותיי, זה אחת האופציות שלנו, היא לקנות חבילות ולקבל מטבעות. יש לנו עוד אופציה, רבותיי, יש לנו אופציה לא לעשות כלום. איזה כיף, לא עושים כלום, תמיד זכינו, נכון? לא הרווחנו, רק מפסידים. זה אופציה מגניבה, נכון? אז רבותיי, אתם לא רוצים להיות במקום הזה שלא עשיתם כלום, כי אם לא עשיתם כלום, מה תגידו לילדים שלכם בעוד 20 שנה ש... לא בדיוק יהיה לכם את הכסף לתת להם לקנות בית או לעזור להם בדברים אחרים, בלימודים למשל. מה תגידו להם? השאלה שלי אליכם היא, האם זה בכלל אופציה לא לעשות כלום? זו אופציה? יש אופציה לאנשים שהם, עזוב אותי מהשקעות, עזוב אותי מזה, עזוב אותי מזה, לא רוצה כלום. אז תישארו באותו מקום, זה כיף גדול להיות במקום שאתם נמצאים בו. אבל אם אתם רוצים לשנות את החיים שלכם, את צריכים לשנות את ההתנהגות שלכם, וזה אומר לקחת קצת כסף. רבותיי, קרת בר זה 150 יורו התחלה, ואתם לא מתחייבים לכלום, ועשיתם 26%. אני לא מדבר על החבילות הגדולות. רבותיי, יש לנו חבילות עד מיליון יורו. באיזה עוד חברה יש חבילות של מיליון יורו שאתה מקבל שם 87 גרם זהב או מש כזה? אז מספר המטבעות עזבו. עכשיו רבותיי, מה היופי בחבילות האלה? שאם אתם מביאים מישהו, נרשמתם לקארד בר, זה העליתם מסמכים, אתם מאושרים. הבאתם מישהו שקונה חבילת טלפון, אתם מקבלים דרגה בקארד בר, בלי לקנות חבילה. אתם מבינים? נרשמתם בחינם, העליתם מסמכים, אתם מאושרים. הבאתם מישהו שהשקיע רק 150 יורו, זה כאילו אתם קניתם ב-150 יורו, אתם יכולים לקבל חבילה, דרגה של חבילה. זה היופי בקארד ברז. א', שאפשר להירשם בחינם, ב', אין צורך לעשות שום דבר, אתם לא חייבים. אתם לא חייבים. יהיה חכם מי שיקנה חבילה ויהפוך את עצמו ל-VIP או גולד, לא משנה מה, שיקנה חבילה ויתחיל לחסוך בזהב. כי אתם רואים, בנתון שאמרתי לכם, 26% בשנה, כן? עזבו שהממוצע הוא 10% בשנה, אבל בגלל שהולך להיות, תראו את העיתונים, תראו טראמפ ומלחמת הסחר עם סין, זה מטורף. כולם יודעים שזה בא ומתקרב, הסתירה שכולנו נחטוף. זה הולך ומתקרב, ואתם חושבים שאם ירד גשם שם, אנחנו לא נרטב? או-הו, אנחנו נרטב. תבטיחו לעצמכם שני דברים. אחד, את הכסף שיש לכם עכשיו, תשמרו עליו על ידי חיסכון בזהב. הדבר השני, רבותיי, תתפסו מקום בחברה שהולכת להיות העתיד. כשאני מספר לאנשים שיש לנו כספומטים, ויש לנו בנק, ויש לנו טלפונים, ויש לנו בורסה, כל הדברים, ויש לנו שני מטבעות, ויש לנו קיי מרצ'נט, כל הדברים, אני לא מאמין כשאני אומר את זה. אתם לא רוצים להיות חלק מהעתיד? ולא משנה איך הוא יראה, אתם תמיד רוצים לשאוף להיות חלק מהעתיד. וכשאתה חלק מהעתיד, אתה מרוויח, ומרוויח בגדול, כי כשאתה מצטרף מוקדם, אתה מבין את זה מוקדם, אתה יכול לעשות המון המון למענך ולמען המשפחה שלך. אתם יודעים מה, אני אגיד לכם יותר מזה, אתם לא צריכים להבין בזה. תסתכלו על העובדות. אם כל העולם בקטסטרופה, כן? הולך להיות קטסטרופה, מחיר הזהב עולה, למה המחיר עולה?
מדוע המחיר של הזהב עולה? כי לבנקים יש זהב, הם רוצים זהב. עכשיו מדינות רוכשות זהב, ולכן המחיר שלו עולה ועולה ועולה. תודה אלעד. כשהמחיר, כשיש קטסטרופה, אנשים בורחים למשהו שהוא בטוח. מה בטוח יותר מזהב? גם ביטקוין הופך להיות מפלט לכסף של אנשים שמפחדים לאבד, אבל זה עיקר זהב. אז תארו לכם שאתה הייתה חברה, אם הייתה חברה, זה היה גאוני, ועכשיו זה סטארט-אפ, אל תספרו לאף אחד. תארו לכם שהייתה חברה שהיה לה גם מטבע וגם מגובה זהב. איזה מטורף אם היה כזה דבר. יש. יש. יש חברה כזאת שיש לה מטבע מגובה זהב? זאת אומרת, תופסים שני ציפורים במכה אחת, לוקחים משהו שהוא שומר על הערך שלו לאורך שנים ומצרף אותנו לטכנולוגיה של העתיד? רבותיי, יש כזה דבר. קוראים לו קארט ברז. זה מה שזה. קארט ברז מאפשרת לנו לחוש מטבעות שיהיו מגובים כולם בזהב. זה בעצם לחזור לדולר שהיה מגובה בזהב. כן? מה זה הדולר היום? זה קבלה שהולכת הולכת ומאבדת מהערך שלה, והם ממשיכים להדפיס כסף. אנחנו לעומת זאת לוקחים את המתכת הכי חזקה בעולם, ואנחנו משתמשים בה לתת את זה לאנשים שהם יוכלו להשתמש בזה. אתם מבינים את הטכנולוגיה? אתם מבינים שאתם פוגשים עבר ועתיד במקום אחד שהולך לשלוט בכל העולם הזה? אז למה לא? אז אני שואל שוב, האם האופציה לא לעשות כלום, כן? תאפשר לכם בעוד כמה שנים להסתכל במראה ולהגיד, כן, לא עשיתי כלום. זה כבר בעיה שלכם, אין מה לעשות. מה אני אעשה? עכשיו, רבותיי, אני שומע שיכול להיות שמעריכים את הפרופיט פאקג', לא את החבילות של הטלפון, את הפרופיט פאקג' עד סוף ספטמבר. זה עוד לא ראיתי את זה במקום רשמי, אבל ראיתי וידאו, אז זה סבבה. כמה שיותר חבילות לקדות, כמה שיותר KCB, כמה שיש לכם, זה לא מספיק. תזכרו את זה. לא לשכוח, רבותיי. אוקיי? אז אם נחזור לאופציות שלנו, מה יש לנו באופציות? לא לעשות כלום, אמרנו, זה לא אופציה בשבילנו, לאנשים שהם קצת מבינים מה הולך. אלן ליאור. אז אופציה, לא. לקנות חבילת טלפון קצת יקר לי 4,000, אבל יש ב-2,500 יורו שאיתה אני מקבל פי 2 KCB. זאת אומרת, אני קונה את ה-KCB בחצי מחיר. רבותיי, מי שקנה את ה-KBC, כן, ב-KBC בפברואר 2018, וכל הנפילה שלו עכשיו מורווח 100%. מורווח 100% אחרי כל הנפילה. ועוד לא התחלנו לדבר. אתם לא קונים מטבע שאולי יעשה משהו. בא אליי מישהו אומר, לא יודע, תקשיב, יש לי חברה חדשה שהולכת להוציא, עצור, hold it, אל תספר לי על חברות שהולכות ויש להם חזון ויש להם אסטרטגיה. עצור, אנחנו כבר עשינו, בוא אני אספר לך מה עשינו. אוקיי? עצור, לא בשבילי. אני כבר יודע מה עשינו. יודע שאנחנו קיימים מ-2011. יודע שכל מה שהרולד סייטס, המנכ"ל שלנו, אמר, הוא גם ביצע, הבטיח וקיים. למה אני צריך לחפש לי אולי? אוקיי? תחשבו רבותיי. שאתם לא מצטרפים לאיזה מטבע אחד, או לאיזה חזון אחד, או לאיזה אסטרטגיה אחת. אתם מצטרפים לאקוסיסטם אחד גדול. זה לא שאם המטבע הזה לא יעבוד, אז לא יהיה כלום. רבותיי, יש כספומטים, ויש בורסה, ויש טלפונים, יש בנק אחידי בעולם, במיאמי, פלורידה, שהולך לייב, להיות לייב בשני הרביעי לספטמבר. ברגע שה-ICO נגמר, יכול להיות שה-ICO יימשך עד סוף ספטמבר, זה מה שאמרתי קודם. אם הוא יימשך, אז הבנק גם ייפתח, אי אפשר לפי החוק לפתוח בנק לפני שנגמר ה-ICO, אוקיי? בארצות הברית. אז נחכה שיגמר, ויהיה בנק, חשבונות בנק בארצות הברית לי, שאני בקצת כפתור מפקיד ומוציא. אתם קולטים?
אתם לא מצטרפים לאיזה משהו קטן, אתם מצטרפים למשהו שהוא הולך להיות ענק, ויש לכם את הזדמנות לקחת את הדבר הזה, לתפוס מקום ולרוץ קדימה. אתם יודעים מה? שאתם בפנים, ויעידו על זה כל מי שבקארד ברז, יש לך איזו הרגשה יותר טובה. יותר טובה. אתה בטוח. לא רק אופציות בניות, יש לך את הזהב, יש לך חברה רצינית, קיימת 8 שנים, מקיימת ומבטיחה, הולכת להיות העתיד של המערכת הפיננסית העולמית. לא תצטרף. לא תגיד שאני אהיה מחוץ לזה. 700,000 איש, 700,000 איש בסביבה שלנו שותפים בקארד ברז. לא 22, 700,000. כולם מטומטמים, כולם לא מבינים מה זה כסף, כולם לא בעניינים. חבר'ה, קחו את עצמכם בעניין, תעשו whatever it takes, מה שצריך בשביל לקנות חבילה. אני לא ממליץ, לא שום דבר, אני רק אומר, תעשו את כל מה שאפשר בשביל לסיים את התהליך הזה של הקנייה עד השני לספטמבר. כי החבילות, התמריצים, הבונוסים שקיימים היום לא יישארו לעולם. אוקיי? קחו את עצמכם בידיים. אוקיי, רבותיי, לסיום, חשוב לי שתבינו שקארד ברז זה לא עוד חברה. זה הכל. תבינו שאתם שייכים למשהו שהוא הרבה יותר גדול ממה שאתם או אנחנו מסוגלים להבין בכלל. בסדר? אז בברכת אל תיתנו לאף אחד לגנוב את החלום שלכם. אני אסיים את השידור הזה. תודה שצפיתם. תתייגו אנשים, תעשו שייר, תגיבו, תראו לכמה שיותר אנשים את הסרטון הזה, שיבינו שיש להם דרך, ויותר מזה, יש להם אופציה אחרת. תודה, אוהב אתכם.